החלטתי ללמוד את התואר באונו כי שמעתי שהמרצות והמרצים מאוד מקצועיים וגם נותנים יחס אישי וגם יוצאים עם כלים פרקטיים ויישומיים לחיים. זה תחום שאני מאוד אוהב אותו, מאוד עוסק בו ביום יום, וראיתי באקדמית אונו מקום שבו אני יכול באמת לרכוש את המקצוע הזה ולהתפתח בו. ההתמחות היא תוכנית מקיפה ועמוקה שנותנת לסטודנטים הרוצים להרחיב את הידע שלהם בתחום הזה, גישה וכניסה והעמקה בתוך עולם ה-AI, בתוך עולם הדאטה סיינס, בתוך עולם המערכות מידע. קיימים קורסים רבים של בינה עסקית, בינה מלאכותית, אנחנו לומדים סייבר, טרנספורמציה דיגיטלית, יישומים מתקדמים באקסל. לומדים על ניתוחי דוחות, לומדים על איך לנהל עסק בצורה נכונה, לדעת ייעל את הארגון, לדעת להצליח. פה אני יכול באמת לקבל סט של כלים שלם, אם זה קורסים במנהיגות חיובית, קורסים במסע ומתן, שאפשרו לי לבנות ולהעצים את עצמי בפרקטיקות שהן אישיות, לצד פרקטיקות שהן מקצועיות, שהיום אני מיישם אותן בעבודה. סטודנט שמגיע לתוכנית אינו נדרש לידע מקדים, הוא לא צריך לדעת תכנות, הוא לא צריך לדעת כלים מיוחדים, למעשה אנחנו מקנים לו במסגרת הלימודים את כל הכלים הנדרשים כדי להצליח ולהגיע למטרות שהוא מעוניין בהם. סטודנטים שלנו באים מארגונים, ממשרדי ממשלה, מהסקטור הפרטי וגם מחברות הייטק. התואר שלנו מאפשר להם בעצם להתקדם יותר בטכנולוגיה, יותר בניהול ולהגיע לפסגות חדשות. המרצים שלנו הם מעולים בתחום, ביניהם חוקרים, יזמים טכנולוגיים ומנהלים בחברות הייטק. המרצים הם באמת המרצים מהשורה הראשונה. הם נותנים כלים פרקטיים, הם נותנים כלים מעשיים. כל הזמן נשארים עדכניים, מחדשים את החומרי לימוד, מאוד נגישים. המרצים מאוד מבינים שאתה גם עובד וגם בעל משפחה וגם אתה רוצה לעשות תואר שני. ולכן המעטפת שאנחנו מקבלים פה היא מושלמת למי שרוצה לעשות תואר שני, בטח באינטנסיביות הנדרשת. אני עוזר לסטודנטים בכל תהליך ההשמה, בין אם מדובר בהתכוננות לרעיונות, בין אם מדובר בלהבין את התפקידים השונים, בין אם מדובר בכלל להבין מה הם בעצמם רוצים לעשות. מתחילים לשלוח קורות חיים, עושים על זה מעקב אחרי הרעיונות, דואגים לשפר איפה שצריך, עד שבסופו של דבר הם מוצאים את משרת החלומות שלהם. בתואר אני מקבלת כלים אמיתיים שאני יכולה להשתמש בהם בעבודה שלי כמנהלת צוות פיתוח, כלים ניהוליים, אסטרטגיים. כלים בהתנהלות פיננסית נכונה של הארגון, בניהול מסע ומתן, באיך להיכנס לחדר ולנהל אותו. הסטודנטים שלנו יוצאים לשוק עם הידע המעודכן ביותר, אבל גם עם היכולת ללמוד אם תהיה טכנולוגיה חדשה, גם אותה הם יוכלו להסתגל אליה. בוגרי התוכנית למעשה משתלבים בכל תפקידי הניהול האפשרי במשק. למעשה היום כל מנהל צריך להכיר את התשתית של הטכנולוגיות ה-IT המתקדמות ביותר, את התשתית של ה-AI המתקדם, של הדאטה סיינס, ולמעשה התוכנית מאפשרת לכל מנהל לעשות את הצעד הבא לקראת היותו מנהל בכיר יותר, מנהל טוב יותר, מנהל מוכשר יותר, ונותן לו גם את הוורסטיליות בעצם לנוע בין תפקידים בזכות הידע הרחב שהוא מקבל בעולם הטכנולוגי. זה תחום שאין לו גבולות, זאת אומרת הוא מתחיל ומתפתח וגדל, ותוך כדי הלימודים יצא הצ'אט GPT לצורך העניין, וזה מעיף את התחום הזה לעננים, ואז אתה מבין שהתחום הזה הולך ומתפתח, וללמוד את התואר הזה לדעתי, ההחלטה הכי נכונה שקיבלתי. חוויית הלימודים באונו היא חוויה מאוד סטודנטיאלית וכיפית. אני חושב שבעיקר אונו מעוררת בי רגש של בית, רגש של הצטיינות, שאיפה, משפחתיות. יש לי את הכלים מהתואר, יש לי את היכולות, אין שום סיבה שאני לא אגיע הכי רחוק שאני יכולה.